אז אחד בתחנת דל, תחנת אוטובוס יושב ככה דיכאון, זה שיושב לידו אומר לו, אחי, למה אתה ככה דיכאוני? מה קרה, אח שלי? מה קרה? הוא אומר, אהבתי עם אשתי. מה הדש, מה שנקרא? מה הדש? לא, שרבתי איתה, היא אמרה לי שהיא לא מדברת עכשיו חודש. אמר לו, נו, אני לא ראיתי פה את ההערה בסיפור. מההערה שזה נגמר החודש היום. סתם, חס ושלום, אבל... יש איזה פרויקט שפתחתי עכשיו, אני אשתף אתכם, אשמח שתהיו גם חלק בו. קראתי לו אלובר על הנפש. כל אחד מאיתנו, כמעט, יש לו איזה סיפור של נס שקרה לו, של השגחה שהוא ראה. משהו אבל אישי שלו, לא סיפור שהוא שמע על סבתא של דודה ולפני 15 שנה אצל הרב פלוני. אלא משהו שחווית. כל מי ששולח את הסיפור שלו, בפקס, שמספרו 07-22-520-541, רק שנייה, 07-22-520-541, אני אחזור לזה כמה פעמים בהרצאה בזאת השם. תשלחו את זה לפקס, כל מי ששולח מקבל דיסק מתנה, ועומד להגרלה של ספר, ואני רציני. התחלתי את זה שבוע שעבר בתוכנית רדיו שאני עושה, ואנשים שולחים סיפורים. ויש המון סיפורים, אני אומר לכם, וכל אחד נתן לנו סיפור, ויש בזה עניין לפרסם את זה. כי א', הסיפור שלך יכול לחזק אחרים, יכול לעודד אחרים, יכול לתת לפעמים נקודה של אור לבן אדם שנמצא אולי באותו מצב, רק הוא לא רואה את האור בקצה המנהרה, אתה כבר אחרי זה. תספר. יהיה דברים טובים, יהיה דברים פחות טובים. אז זה מורה אחד אמר לתלמיד שלו, יוסי, איך אתה כותב בבקשה קרוקודיל? אמר לו, קף, רייש, וו. אמר לו, לא, ככה כותבים, כותבים עם קוף. אמר, המורה, אתה שאלת איך אני כותב. אתה מבין?